طيب مين وجد؟ كبير
سي يوسف هاي يوسف هاي بن عزيزة ليزا بن عزيزة عزيزة لويزا عزيزة لويزا لويزا سيبوها بيت ديجاي سيبوها بيت ديجاي بن أحمد أحمد بن سيبوها بن سيبوها Thank you.
وننسى كان كان وننسى كان كان إدخال كان إدخال بنجمة بنجمة هذا جميع ذو شميسك الخلان وبرشوة الكلمة أمين ואת הפוך אדמה ראיתי דירה ארבע חדרים זה חמישים אני אינג'יינר, כן עוד חמישים וזה עשרים זה עוד חמישים זה עשרים עשרים אז יחד מאה ארבעים ושש שקל ומאה חמישים זה רחוב כן אין יותר פה אה אין יותר פה יש טוב זה 200 דולר של פנחס ועוד עוד מה שנתן יהודה לוי פרנקי גורי אני אתן לו והוא יחזיר לך שיהיה מוסון יום ראשון אני אביא לך את זה חזרה בסדר? אורי, אורי יום ראשון אורי יביא לך את זה חזרה אורי אנחנו נכיר איזה זוהר הרגע כולי שאומר שכל גדול זוהר צריך לגור בארץ ישראל שלא יזריך מי יודע שזוי ועשת גודל שיעשה הכל לחזור מהירה ולעשות יש לו פה אישה יעשה הכל לחזור מהירה כי יכול לשימה ועשת גדול
شمايم على نفا رب إسرائيل يرد على نفا مش شمايم يرد على نفا لبن آدم ومود اسمه إلينو نقول قوي مولانا ومي
ملامد اتانو ومخادش اتانو لو دايك اشلي لو دايك اشلي ما انا اسير ابي اسرائيل انا جديا ايتو אני לא יקיום, אבל אני מרגיש שזה עניין תחיית הנאיצים. עוד לא. להחיות אותנו, שנחזיק מאמץ, יהיה תומך וקושו ודוביץ, בגלילו. חולים כנפשות קשים מאוד, חולים נפשות קשים, כי חולת אהבה אני, חולת אהבה אני, זה בשיר השירים, חולים נפשות קשים. וכל חיותינו לחיות, כל עולמות, כל העולמות. ואנחנו, העיקר שלנו, להיות קשור ודבוק רבינו. וזהו כל עצוי וכל החוכמה. עליו השלום, אחיות שלנו. עליו השלום, רבי ישראל קרדונר, עליו השלום, הרב שלך. הוא זכה להתבטל בשלמות לרבנו, זה פלא, על זה אין מדברים. פתאום, הוא בא מחברון, לזה היה, לזה היה. מה קרה רב ישראל בר בטבריה? הוא מצא איסחול בר עד עשור, לזה היה, נעס מזה. לאות. לא, נכון. לא, כאלה, אם היו השקר היו... עזה, כן. עזה, עד הזמן. אבל... נפל. אשרנו, אשרנו, רב ישראל, אשרנו. אני לא זכיתי. מה? מה שעשה לי אבא, אבא. אני סיפרתי לאמא בדרך. אני סיפרתי לאמא בדרך כמה שסבלת בשביל להתקרב לרבנו. אני אמרתי לה שאז היה להיות ברסלב, היה קשה. היה עדיף להיות חב"ד, היה עדיף להיות... לכל הילדים, לכולם, כל העיר, לכל הילדים, הסטנים, הגדולים. עם האצבע, זה ברוס? ברסל. אני קיבלתי הכל. אשריך רבי ישראל, אשריך. אבל עכשיו, ומי שם אין אחד. כן, לא נכנסו. אחד ליד לא נעשו. אחד ליד לא נעשו. בית הכנסת, אנשים. יואי, אתה ראית, אתה ראית, כן, נכון. ותפצע אדם היציאה. ותפצע אדם היציאה, מה תעשי? אבל ברוך השם, רבנו מחדש אותנו. ברוך השם, קיבלתי הכל באהבה ובשמחה. זהו, כל היהודי. כולם רואים שקר. אדמו"רים. חזק ואמץ, חזק ואמץ בעבודתך. אם היית מן
الشيخ بيقولش باشا سيد بيويت كل يوم وكل شبوع אפילו כחוט השערה לא נאבד מלפניו יתברך, אפילו תנועת כחוט השערה, רבי נתן מדבר על זה הרבה. אבל יש איזה נקודה. כן. יזו. זה לא נאבד. זה לא נאבד. רבי נתן אומר, הוא רץ בזה אלפי פרסאות בעולמות עליונים. כתוב, חזקו בימי סבבכם כל המייחלים. כל זמן שאתם מייחלים, חזקו בימי סבבכם. מתבודד. עוד לא. לא זכיתי. עוד לא. לא. תברך אותי רבי ישראל, אולי נזכה לשידור. זה תלוי ב... כן. אם היית מתפלל ומתחזק, או היה לך בנים ובני בנים. כן. כולם אוהבים את השם, מטרה, ריצות. הטרה היה ריצות שלנו, יש עוד מועדון. אין כמו ברסלב בעולם, רבי, חוץ מברסלב אין שום דבר. חוץ מברסלב אין שום דבר. רק ברסלב, רק ברסלב. אז שרבינו אמיתיים, אני מתכוון, האמיתיים. משהו שדרתי, כולם צחקו ממני. אני דיברתי טוב טוב, תן עוד. מתנות כאלו. מתנות כאלו. רבנו אמר, הבאתי לכם מתנה מארץ ישראל. מארץ ישראל. יש לנו איזה השגה, מה זה איזה זור? לא. הבן אגודיש, נזר לו לאוניות, תיזה מן היום. איזה זור, הבן אגודיש, נזר לו לאוניות. כל יזור, כל אחד יזור, צריך לעבור לאיזה זור, לגור באיזה זור. הפרנות ויעקב, היה זה זוהר. נו, איך? זה יכול להיות גויים. אך לא יודע לי מי יודע היום. כוח מעשה בגיד לעמו. יודענו, איזה סכור ביודענו, איזה מיגרו ביודענו, ירושלים ביודענו. יבוא הגאולה, יבוא הגאולה רבי ישראל, יבוא הגאולה. זה חייב להגיע, זה חייב. אנחנו צריכים. להכין את הלב, כן, זה לא, בלי הכנה זה לא. לא. לא, אני אומר לי. זה יכול להיות שמר המכיר עם רבי ישראל, רבי ישראל הוא מכיר את עצמו. לא, היה אריזה על הבשר. אנחנו נותנים לכבל. לחיות רק עם המעטור והירעמים והאמת. זה מות. ענבה, כן, ענבה.
يكشر عبودة كشارة بإسرائيل. أبا زي كرا خيم زي كرا خيم زي إن خيوت أخيرك زي كرا خيم أمتين. أنت اتفللت علي أربي رب إسرائيل تفيروت أني كوشير تفيروت أني كوشير أسرق يا رب إسرائيل. أنا اتفللت علي أربي أني مرضيش يا عمو